תאודוסיוס, זה הכתובת של תאודוסיוס, נכון? אז הוא לא התחיל בזה. הכתובת הזאת היא כתובת שהתגלתה בירושלים, בעיר דוד, וזה כתובת ביוונית, ש... אתם יודעים את כל היוונית, לא? תאודוסיוס, בן וטינוס, כהן והארכיסינגוגוס, בן ארכיסינגוגוס, מה זה ארכיסינגוגוס? ראש בית הכנסת. ראש בית הכנסת, נכדו של ארכיסינגוגוס, בנה את בית הכנסת, ועכשיו מגיע הקטע החשוב, לשם קריאת התורה ולימוד המצוות, מה עם התפילה? לא מוזכרת? ואת האכסניה ומתקני המים לשם הערכת הנצרכים מהנכר. גבירותיי ורבותיי, אין תפילה מסודרת בבית הכנסת בעם היהודי עד תקופת יבנה. מי שרוצה להתפלל עושה את זה או לבד, או שהוא עושה את זה בבית המקדש. גם בברית החדשה מוזכר כמה פעמים סצנות של תפילה בבית המקדש, אבל בית הכנסת, כשמו כן, הוא שימש להתכנסות, אנשים מגיעים לכאן, מתכנסים, לכן גם המבנה שלו הוא מבנה קונצנטרי, הוא מבנה שמורכז פנימה, הוא לא פונה לירושלים, וזאת בעצם הפעילות העיקרית, שזה קריאה בתורה ולימוד המצוות. חופרים חופרים, ובאמצע הבית כנסת, ממש איך שאתם רואים, איך שזה מונח שם, מגלים את האבן הזאת. כן, זה העתק, זה העתק כמובן, זה לא המקור. והאבן הזאת היא אבן שמרעידה את סיפי המחקר המדעי. קודם כל, מבחינה רגשית גם לנו, אנחנו מסתכלים ורואים שהיא מלאה מלאה בפיתוחים מכל הכיוונים שלה. אבל הדבר שאולי הכי מדהים אותנו זה מה שיש לה בחזית. מה יש לה בחזית? את המנורה. את המנורה בבית המקדש. האם רק את המנורה או שיש כאן עוד דברים? קדי שמש. יש עוד דברים, יש פחי שמן, יש אולי זה. כן, אני שוב מעביר גם את הדבר הזה למי שאולי לא כל כך רואה, אפשר להעביר את זה. איפה עמודים? וגבירותיי ורבותיי, המנורה במאה הראשונה. המנורה במאה הראשונה, אנחנו מכירים את המנורה מבית שערי, מהמון מקומות אחרי החורבן. אבל ציור של מנורה בארכיאולוגיה הארץ ישראלית בתקופת בית המקדש, הוא מועט ביותר. איפה אנחנו מכירים למשל עוד מקומות? יש בירושלים. בירושלים איפה? לקיר, על הקיר ברובע הירודיאני יש חרוטות. מצוירת, חרוטה שם המנורה, ולידה עוד שני כלים מהמקדש, שהם ארון מזבח הקטורת ושולחן לחם הפנים. נכון. איפה עוד? שער טיטוס, זה גם מסוף המאה הראשונה. שלבון זה לא מהמאה הראשונה. שער טיטוס. שער טיטוס זה אחר כך, נכון? הנה שער טיטוס. זאת המנורה, אתם רואים את שער טיטוס, אני אעביר אותו ביניכם. זאת המנורה שכבר מנורה שקצת שונה. כן, אם כאן אנחנו רואים שלוש רגליים, וגם בחרוטות אנחנו רואים שלוש רגליים, פה אנחנו רואים את המדרגות המפורסמות, שרק כך נבחרה המנורה הזאת ויוצא ממדינת ישראל. אבל זה באמת אחרי החורבן. והנה לנו כאן עדות מדהימה, די יחידה, של המנורה. עכשיו צריך להזכיר ולומר שיש עוד ממצא של המנורה, וזה המלך החשמונאי האחרון. מי זה המלך החשמונאי האחרון? מי? אנטיגונוס. נכון, מתתיהו אנטיגונוס, שהוא מוציא מטבעות שבהם יש שני אלמנטים מתוך השלושה שהזכרנו. יש את לחם הפנים, שזה הדבר הזה עם כל הנקודות, שזה הלחמים, ויש את המנורה, אפשר להעביר את זה. אז האבן הזאת היא באמת, עכשיו בדיוק הרפן סיפר לי שהוא ודינה, הם כותבים ספר על הדבר הזה, על כל האתר ובעיקר על האבן, איך מפענחים את האבן הזאת. עוד מעט אתם תיגשו ותעמדו בידה, אבל בינתיים בואו נשב. אפשר לראות בחזית לא רק את המנורה, אלא גם שני פקי שמן גדולים עם עמודים כמו יכין ובועז, וריבוע גדול בתחתית של המנורה. שלפי החוקרים, הדעה הרווחת, מישהו מסמל את מזבח הקטורת. זאת אומרת, יש כאן איזו הסתכלות פנימה. אני מגיע מכאן, אני מסתכל לתוך קודש הקודשים, לתוך הגביר. ואם זאת ההסתכלות וזאת האוריינטציה, אז מן הסתם שמאל וימין יהיו האגפים של בית המקדש, ואכן, אחר כך תראו גם משמאל ומימין, זה סימטרי, אותו ציור, קשתות על גבי קשתות, עם איזה בזיחים או מנורות שתלויות, ומאחורה, תראו עוד מעט, יש גלגלים, אופנים וכמו להבות של אש, כן? והחוקר מדבר על זה שזה כבר הקרובים או זה החזון יחזקאל, זה כבר מה שמסתתר ממש בתוך הדביר, בתוך הקודש הקודשים. ולמעלה יש עוד כל מיני צורות גיאומטריות, יש זוג של תמרים שבעצם מפוענחים כמגריפות ועוד כלי מקדש, ו-12 אלמנטים תצוירים שהם שוב משוייכים ללחם הפנים. אין מי שרוצה להעמיק בזה,
מי שכתב על זה זה דוקטור מוטי אביאם, תרשמו האבן במגדל, מוטי אביאם, אתם תמצאו את המאמר הזה. כך או כך, האבן הזאת מבחינתנו, בית ראשון, בית שני, היא מחברת אותנו למקדש. זאת אומרת, יושבים כאן אנשים במקדש, אנשים שעלו לרגל בפסח, בשבועות או בשבועות, אנשים שראו את עבודת הכהנים, אנשים שאולי גם ראו את המנורה, כי למרות שהמנורה הייתה בפנים, הייתה תקופה ברגלים שהיו מוצאים אותה החוצה ומראים אותה בכולם, מתוך העזרה. ועצמך זה, הוא יוצר כאן את המנורה הזאת. כן, אז זה באמת ממצא מדהים ומיוחד. זו בבקשה, אנחנו ניגש. למה האבן שימשה? רק לנוי? סליחה. שאלה מצוינת ומוזמנת. למה האבן שימשה? כשאתם קמים, אתם תסתכלו בארבעת הפינות של האבן, יש מגרעות, יש אזור לא מצויר, לא מחויר, כאילו שנשכח מהאומן לעשות שם משהו שכמובן שזה לא, אלא אנחנו רואים שהמגרעת הזאת יש לה גם שוליים. למה היא שימשה? אני שופרת שם בגובה הזה, אז אם אני רוצה לפרוס עליה, נגיד מגילה, שזה מה שחלק מהחוקרים אומרים, זה מאוד נמוך, כן? זה מאוד לא נוח, וגם זה מסתיר את החלק העליון. ולכן ההסבר של מוטי אביאם, שאליו אני יותר מתחבר, זה ההסבר הזה, שהיה כאן עוד מתקן, מעץ, שלא נשארנו, שיושב טוב על כל אחת מארבע המגרעות האלה, כמו שעוד מעט תראו, והוא זה ששימש לקריאת התורה. עכשיו, זה לא צריך שיהיה מתקן קבוע, כי קוראים את התורה פעמיים, או אולי שלוש פעמים בשבוע, שומרים את המגילות, כן, לא היה ספר תורה, היו מגילות בחדר הצדדי, ומוצאים אותו כאשר רוצים. אפשר להעביר גם את זה. זה השערה, אתה אומר. כמובן, זה לא נמצא, אבל זה השערה שאני מאוד אוהב אותה בגלל הסיפור של המגרעות. אז בואו, באמת. אבל זה יחסית קטן, לא? אז היו מגילות, לא היה... כן, אבל גם כן, גם מגילות זה לא... אתה פותח, זה מה זה? מגילה כזאת. אתה הייתי שמה לי כזה בסלון להביא של זה קפה שהוא נתן סופי. מכאן ועד לחורשה ההיא, וזו הנקודה הכי צפונית שלה, מכאן לא היה כבר יישוב, הרי שבית הכנסת הוא ממש מעבר לשוק. למה אני אומר שוק? עוד מעט אני אראה. ולכן ברגע שבעצם נוצר צורך לקראת המרד הגדול לחזק את העיר לקראת הגעת הרומאים, בית הכנסת הזה מהווה בעצם בעיה
בטיחותית, כן? בעיה אסטרטגית, לא אסטרטגית, אבל בעיה מבחינת הסידור ההגנתי של העיר, ועוד מעט נראה איך יוסף פותר את זה. אבל קודם כל נתבונן ונראה מה אנחנו רואים כאן. אנחנו רואים כאן מספר בורות מרובעים או בריכות מרובעות, שהן חלק ממערך מאוד מאוד גדול, שחלקו כוסה כתוצאה מהמבנה המודרני, של איזה 9 או 10 מערכים כאלה, ועל פי החוקרים אלו הם בריכות ששימשו להמלכת דגים. וכאן אנחנו מגיעים בעצם להסבר של, של יוסף, כי יוסף לא קורא לזה מגדל, הוא קורא לזה תריכי. הוא כותב על זה המון, הוא כותב על המרד, עוד מעט אנחנו נקרא כמה מכתביו על התוצאות של המרד. למה תריכי? תריכי ביוונית זה דגים מלוכים. ואתה כאן תעשייה מאוד משמעותית, ויוסף מתאר משהו כמו 200-300 סירות שהיו כאן, ומזח גדול שעוד מעט נגיע אליו, ובמסגרת התעשייה הזאת הביאו את הדגים, שמו אותם באיזה בריכה גדולה שכיום מכוסה על ידי היציקת בטון, ועשו כאן את הפרוססינג, כאן עשו את העיבוד של הדגים המלוכים. וכפי שאמרנו, אנחנו יושבים ממש כאן ליד כביש של הגליל, כן, ליד הציר שעולה מנחל ארבן לכיוון נצרת וכיוון עמק בית נטופה, ולכן המקום הזה הוא אחלה, הוא אידיאלי בשביל לשווק מכאן ואילך את התוצרת. אז זה האזור של העיבוד, ונתקדם הלאה ונראה את האזור של החנויות. מטר מהבית כנסת? כל כך קרוב לבית כנסת. הרחוב הראשי שהולך מדרום לצפון, וברחוב הזה נחשפו המון המון פתחים של חנויות. תסתכלו, אני ממש מאיר כאן על מזוזת פתח, על סף של חנות, וגם כאן עוד סף ועוד סף, ובכל חנות כזאת יש כניסה ראשונה ואחר כך חדר יותר פנימי, ויש כאן שורה ארוכה של חנויות. זה בעצם היה השוק או הבזאר של מגדל. כך שאם תרצו, בית הכנסת הזה הוא בית הכנסת כמו במחנה יהודה, אתם יודעים, של החבר'ה שבאים בשוק של המנחה והערבית או משהו, באים לכאן. אז בהחלט אפשר ללכת ולרוץ עם הדימוי הזה. ואני שוב חוזר ליוסף. בואו תיקחו אם אפשר צעד אחד אחורה, כל מי שעומד כאן, צעד אחד אחורה. אבל אתה אמרת יוסף, שזה לא היה מיועד לתפילה. זמן לשאלות, כן, נכון, טוב, נכון, סליחה. אתה תפסת אותי על הדימוי, כן, שלא היה מיועד לתפילה. לא, לא על הדימוי, אבל אנשים לא באים לשוק ללמוד תורה, זה לא... אנשים באים לשוק בימי שני וחמישי, וזה יישום קלאסי של עזרא ונחמיה, ממש יישום ממש קלאסי של הנה השוק, הנה בית הכנסת, וכאן קראו בתורה בשני וחמישי. יוסף בן מתתיהו מגיע ואומר, זה לא טוב. הבית הכנסת הזה נמצא מחוץ לקו הבתים של מגדל. עכשיו אנחנו יודעים היום בארכיאולוגיה שיוסף מתניהו כותב, ביצרתי 19 ערים, ביצרתי את יודפת ואת גמלה, אנחנו כבר יודעים למה הוא התכוון. הוא לא ממש בכל המקומות האלה בנה חומה. בהרבה מהמקומות האלה הוא לקח קירות קיימים של בתים חיצוניים, חיבר סטן, תלכו למשל לגמלה, שם ממש רואים את זה יפה, איך שהוא חיזק וסתם את הקירות של הבתים החיצוניים, וכך כביכול הוא יצר חומה, או שהוא חיזק את החומה החשמונאית של יודפת ועוד ועוד. וגם כאן, מה שהוא עושה, הוא הולך ומפרק את בית הכנסת. הוא מבטל את בית הכנסת, הוא לוקח את האלמנטים האדריכליים שלו, וסותם, פשוט זכורת מטר, ותסתכלו כאן, אני רוצה שכולם יסתכלו, כי אתם קבוצה גדולה, אז תעשו בבקשה מקום. אתם רואים כאן, יש כאן פריטים ארכיטקטוניים שנלקחו מבית הכנסת. בית הכנסת הפסיק להתקיים ערב המרד הגדול. המטבעות האחרונים שמוצאים בו, בשנת 40-50, זהו, במרד הגדול כבר אין בו פעילות, והעיר מסתגרת. נפלא, המרד מתחיל, מגיע לכאן אספסיאנוס, מתחיל במערב, כן, נכנס לציפורי בברכה, מחבקים אותו שם, מגיע ליודפת, כובש אותה, ומגיע למגדל. וכאן יש קרב מאוד מורכב, שעליו נספר בהמשך. כן, שאלה. שלוש הערות מאוד מהותיות. בבקשה. סוף ימי אורדוס, אורדוס עוזב אותנו, מתחיל בלגן בברכה. בגליל מסתובב חוץ מישו עוד כמה, ויש עדויות, מתועד, ומפורט במחקר, לא נעסוק בזה. הבחור ישו שיורד לכאן, נאחז, אם אנחנו תמיד שייכים אותו לכפר נחום. לא, זה הערה מאוד מהותית. זה קרוב להרבל, רק קצר, זה קרוב להרבל, בהרבל ישנה מסורת של מרד, וישו שהוא נכנס לכאן, יהושע,
נאחז בזה, והעדויות שהוא עולה להר, ושהוא עושה שם את המלך עם הדגים. אז בואו, יש לנו חצי יום לדבר על הדברים האלה. אז זה שם, לא, אבל שאנשים יבינו שזה מקום. זה לא כאן, ההר זה מקום אחר. זה שאלה. השאלה השנייה, מי בנה את הדבר הזה? אם זה שבזמן הבית כבר ישנו סימנים של בית המקדש, מראה שהקהילה הזאת לא הכירה במרות ובנתה משהו אחר. זה, ישו מת בשנת 30, זה לאחר מכן, לפי הארכיאולוגיה. הערה, יש פה גם שלושה שלבים, וזה השלב האחרון. שתי מדרגות, אבל כן, אנחנו מסתכלים כאן על חלק מהחפירות שבוצעו באזור הזה, שבהם נחשף רובע העמידים, הרובע הצפוני של מגדל. ואתם רואים את הקבוצה שנמצאת כאן למטה, והם הולכים בעצם בימין רחוב כזה, כן? שמימינה ומשמאלם יש כמובן בתים. ולמשל מימין לקבוצה הזאת הם רואים סככה עם ניילון שהיא מגינה על משהו, כן? היא מגינה על פסיפס. והפסיפס הזה הוא סלון של וילה. וילה שבעצם מסתרעת כמעט לאורך כל האזור הימני. עכשיו תעשו שוב הסתכלות. מי ימין לקבוצה הזאת, עד סוף החפירה, כל האזור הזה, אני ארד יותר למטה, אל תרדו רגע. כל האזור, מיד נמצא, זה בעצם קומפלקס מגורים אחד גדול, שיש בו סלון גדול עם רצפת פסיפס מאוד יפה, שוב, רצפת פסיפס גיאומטרית, צמחית, אלמנטים אחרים, ויש בו אזורים של חדרים של מגורים, וגם את האלמנט של המקוואות שעוד מעט נראה. עכשיו, כשאנחנו נרד למטה, נראה מקוואות שאתם בטח ראיתם מן הסתם בעוד עשרות מקומות כי אתם מטיילים הרבה. יש בכל זאת דבר אחד שמייחד מאוד מאוד את המקוואות במגדל שאין אותו בכל הארץ ויש אותו אולי רק במקום אחד בעולם באירופה. וזה המקור של המים. המים במגדל לא מגיעים למקוואות, לא מגיעים מהמרזבים, לא מגיעים מאיזה בור מים או מאיזה השקה כזאת או אחרת, אלא מגיעים מהטבור. מימי תהום, וזה דבר מדהים ומיוחד, ועד היום, כשבאים לכאן גם באמצע הקיץ, אפשר לראות לחלוטית של מים בתחתית המקוואות. וזה באמת דבר מאוד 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 ייחודי. מימין לדרך אנחנו נצביע עוד מעט על שני מקוואות של אותו בית. מה, גברים, נשים? ספרדי אשכנזי? כל אחד ייקח את זה למקום שלו, אבל זה מעיד על העושר. וגם שני מקוואות משמאל למים. עכשיו, אנחנו היום בדגש נצרות, ולכן אני אוסיף על מה שאמרתי עד עכשיו, שזה הדבר שתמיד אומרים כאן בהדרכות, אני אוסיף עוד קומה. זה הכל וילה אחת? כל הצד הימני זה וילה אחת. עוד קומה. הסיפור של ישוע מתעסק הרבה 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 בסיפור של טהרה ושל מקוואות. כמו שאתם בטח יודעים, כמטיילים מלומדים, הנושא של מקוואות פרץ בעם ישראל החל מהתקופה החשמונאית, ולאורך כל בית שני בצורה מדהימה, כן? החוקרים מצביעים על השורשים, הייתי אומר, ההליניסטיים של הרחצה של הגוף שהתפתחו, והמוסד הזה של הרחצה ההליניסטית שהביא כתגובת נגד את ההתפתחות של המקווה כמוסד מודרני, כי הוא לא מוזכר בתורה, בשום מקום בתורה לא כתוב שצריך לבנות מקווה ולטבול בו, להפך, מדובר על מקורות מים טבעיים שצריך לטבול בהם. ואומר ישוע, חבר'ה, אתם הפרושים, כן, הוא כל הזמן מנהל דיאלוג עם הפרושים, הוא צמח מתוך הפרושים, והוא אבל מתעמת איתם כל הזמן, אתם מסתכלים כל הזמן על הטהרה של טומאה, אבל אני אומר לכם שיש טהרה הרבה יותר משמעותית, והיא טהרה מתוך החטא, או טומאה שנובעת מחטא שאותו צריך לטהר. וזה דבר, דיאלוג שחוזר המון פעמים בברית החדשה, ההתעסקות הזאת עם הטומאה והטהרה. כן, ישוע בכוונה לא נוטל ידיים כשהוא נפגש עם הפרושים, אומרים לו, איך אתה לא מקפיד על מצוות נטילת ידיים? ואז הוא אומר להם, גבירותיי ורבותיי, מה שנכנס לגוף פחות מטמא את הגוף, מה שיוצא מהגוף הוא זה שמטמא את הגוף. כן, תחשבו על התפיסה הזאת, אפשר להסכים איתה או לא, זאת אמירה נוצרית עם איזה אג'נדה, אבל יש בזה גם הרבה שאנחנו יכולים גם להפנים, כן, לחיים שלנו, במאמר מוסגר של לפעמים אנחנו מקפידים על מה שנכנס אלינו לגוף ולא תמיד אנחנו מקפידים על מה שיוצא איתנו לגוף, אבל לא באתי לתת היום דרשות נוצריות. אז בואו ניגש, נביא. אבל זה דומה גם כן למה שהחפץ חיים אומר, לשמור על הלשון. ודאי, ודאי, ודאי. אפשר גם לגייר את ה... זה בא מאותו מקור הדרשות האלה. אז בואו נעבור דרך הרחוב הזה, נתבונן מהמקוואות. מה
בואו תתקרבו עד אליי, תתקרבו עד אליי, ובאמת תביטו גם ימינה וגם שמאלה, אתם תוכלו לראות. כמובן שסידרו כאן קצת את המרבבות, אבל אלה המקוואות, וממשיכים לחפור שם ולגלות עוד ועוד דברים. וכל הקומפלקס הזה, כל הקומפלקס הזה, את לא לענות על ה... אז אפשר לראות את המקוואות, ותוב להתנחם. אלה האנשים שישוע דיבר איתם, אבל כמובן זאת השכבה העליונה יותר. זו שכבה של רוב העשירים. אם היינו הולכים עכשיו לחפירות של מגדל הפרנציסקניות, היינו רואים בתים הרבה יותר קטנים, וממש אוטוטו באמת נעסוק בדמותם של אותם אנשים שישוע דיבר עליהם, ואפילו נכיר כמה מהשמות שלהם. איפה הצינור שמשחקר הייצור? הצינור שמביא... אני לא, מחבר בין ה... הוא לא... אין, אין. כל מקווה עומד בפני עצמו, אין כאן מה שנקרא השקה או דברים אחרים, אלא המים הם מים שעולים מלמטה. ודרך אגב, מהתאום שהשתמשו בהם לא רק למקוואות, אלא גם בתעשייה, שחפרו את הבורות האלה שבהם עשו את הפרוססינג של הדגים המלוחים, המים הגיעו גם מהתאום. סליחה. חרפן, אתה רוצה לו? נדבר קצת על המתחם המודרני שעומד כאן, וכמו שאמרתי, בעוד שנים מעטות המקום הזה יהפוך להיות המקום המרכזי, כן, אם אתם מורי דרך, אתם מדריכי טיולים, מביאים צליינים, עורכים נוצרים, היום אתם תמיד רצים לכפר נחום, לטבחה, להר האושר, מקומות נוספים, והמקום הזה יהפוך להיות המקום. מצד שמאל אנחנו רואים באמת את המלון שנבנה כאן, שנבנה בסך הכל רק על שתי קומות כדי לא לבנות יותר מדי מהאזור, ומצד ימין החפקן של המקסיקנים, כן, אנחנו יכולים להסתכל מצד מאחורינו, יש שלושה דגלים, דגל ישראל, דגל הצהוב של הוותיקן ודגל של מקסיקו, אוקיי? מצד ימין ממשיכות החפירות, והמטרה היא את כל האזור הזה להפוך לפארק ארכיאולוגי שיכלול את בית הכנסת, יכלול את המקוואות, ובאמת... קוראים רק מקווה אחד, לא? היו שם ארבעה מקוואות, אבל החפירה מה זה רק אחד? ארבעה, היו שניים מימין ושניים משמאל. סליחה, הדגל של מקסיקו, כמו שהזכרתי בהתחלה, הפרויקט הזה שייך לכנסייה מקסיקנית מאוד מאוד עשירה, שבתחילת שנות ה-2000 הגיעה לכאן. ואנחנו בעצם עכשיו צועדים לקצה אחר של העיר, מתחתנו נמצאת העיר היהודית הקדומה, המגדל. ממש מתחתנו, אנחנו ניגש לקצה השני, שהוא כמובן הקצה שקרוב לים, וגם בואו נדבר ונחבר בין שני הסיפורים שהיו כאן במאה הראשונה, הסיפור של ישוע והסיפור של יוסף, לא אבא של ישוע, אלא יוסף בן מתתיהו. ולאחר מכן, אחרי שנדבר על הסיפור הכפול הזה, שנראה אותו, נעבור שמאל על המבנה המיוחד הזה שכתוב בכניסה שלו דוקין אלטום בלטינו, שזה דובו במים העמוקים, וניכנס לתוכו, ושם גם יש לנו כמה השפעות כמובן. האזור הזה עוד לא עתיד לחפר, אלא עשו כאן כמה חפירות בדיקה, עשו כאן את רוב הדברים, כי לא גילו ממצאים מיוחדים מעבר לדברים שתיארתי. אנחנו הולכים ומתקרבים עכשיו בעצם לחפה. ואיפה בנו את המבנים? עשו חפירות הצלה שם או לא? מתחת לכנסייה עשו גם כן חפירות הצלה. אנחנו מגיעים עכשיו לאזור שקצה העיר. יכול להיות שהיה חקלאי בעצם? לא, זה לא היה, האזור הזה לא חקלאי, אז העיר שעסקה די. מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים בעצם, תסתכלו אליי, אנחנו רואים כאן מעין חומה. רואים כאן מעין חומה, אתם רואים את החומה הזאת? החומה הזאת היא בעצם חומת המעגן, כן? הוא המזח מהמאה הראשונה לספירה. גבירותיי ורבותיי, זהו המזח מהמאה הראשונה לספירה.
ומה שמצאו כאן ליד זה מצאו שרידים של רחוב. המים הגיעו עד לכאן בתקופה הזאת. המזח הזה הולך מכאן ורץ ישר דרומה לתוך החורשה שנמצאת 500 מטר מדרומנו. גם שם הפרנציסקנים עוד בשנות ה-70 חושפים את המזח. והוא מראה לנו על העוצמה, מדובר כאן על עיר עצומה בגודלה. עכשיו יוסף בן מתתיהו כותב 40,000, אני לא הייתי קונה את המספר הזה, אבל אין ספק שהיו כאן כמה וכמה אלפי אנשים בתקופת השיא, בתקופת הפריחה, שזה המאה הראשונה לספירה, מאות ספינות דייג, ותעשייה שלמה של דייג של הדגים, העיבוד שלהם, המחירה והשיווק, אבל גם תעשייה של הסירות. היה כאן בית מלאכה גדול מאוד לסירות, שעוד מעט נראה שימוש קצת מקאברי שנעשה לבית מלאכה הזה, על ידי אספסיאנוס. וכל הדברים האלה הם בעצם הבמה להתרחשות שאני הולך עכשיו לתאר, והיא בעצם מה כן קרה כאן במגדל במרד הגדול. כי, רגע, לא מצאנו שרידים של חורבן בבתים שקודם היינו בהם. אם אמרנו שהם הפסיקו להתקיים במאה הראשונה, איפה שכבת האפר, איפה אלפי החיצים ומאות הבליסטראות כפי שאנחנו מוצאים בגמלה, כפי שאנחנו מוצאים ביוטפת. האם קרה כאן משהו אחר, משהו שונה מהסיפור הסטנדרטי של אוקיי, יהודים מתבצרים, רומאים צרים, רומאים פורצים, רומאים כובשים? אז התשובה היא כן, קרה כאן משהו אחר. והמשהו אחר הזה מתואר במלחמת היהודים על ידי יוסף, שהוא מתאר בעצם את טיטוס שמגיע לכאן, ורוצה לחדור מכיוון טבריה, מדרום לנו, אל מגדל, והוא רואה את החומה של מגדל, ולכן הוא יורד אל המים, כן, ירד למטה, אני קורא, ירד למטה אל היאור, חצה את המים להבקיע אל העיר ראשונה, ואחריו ניהרו כל הרוכבים אשר לו. כן, הוא מנסה לרדת קצת למים, איזה מטר, חצי מטר של מים, כדי לעקוף את המחסומים ולהיכנס לעיר, אבל הוא לא מצליח. היהודים בכל מקרה נלחצים מאוד, נמלטים על מאות הסירות, עולים על מאות הסירות ומפליגים ממש כאן, מזרחית לנו, לתוך ים הכנרת. עכשיו, טיטוס לא היה מוכן לדבר הזה. הוא, כשהוא קיבל את פקודת המבצע במטכ"ל ברומא, היה כתוב לו קרב יבשתי. אז מה הוא העמיס על האוניות? הוא העמיס ציוד יבשתי. הוא לא העמיס סירות, ספינות, סטילים. אבל טיטוס כטיטוס לא נלחץ. הוא אומר, וואלה, חיפזון מן השטן. יש פה בית מלאכה. יש שם מאות עצים, אתה ואתה, ועוד 10,000 אתה, תתחילו לבנות. אז אני קורא, ביום השני ירד אל היאור וציווה לבנות ספינות שייט, להילחם מהן עם הבורחים. והספינות נבנו במהרה, תוך שעות. למה? כי היו שם עצים רבים, והמון אנשי מלאכה. יש את כל המקצוענים היהודים. תופס אותם, חבר'ה, תתחילו לבנות סירות. ואחרי אשר הוכנו כל ספינות המלחמה, הושיב בהם אספסיאנוס מספר אנשי צבא, אשר תמצא ידו להכות את הבורחים אשר על היאור, כן, על הכנרת. והיהודים אשר נדחפו אל הסירות לא יכלו עוד לחתור אל היבשה, למען ימלט אל נפשם, כי שם ערבו להם צריהם בכל מקום. וגם לא ילחם משונאיהם פנים בפנים, כי סירותיהם היו קטנות כדרך סירות השודדים, ולא היה בהם כוח לעמוד בפני ספינות האויבים. כאן יש כאן תיאור מאוד קשה, באמת, של, של הקרב. ויש אשר קפצו הרומאים בחרב שלופה אל סירותיהם, וגם הקיפו סירות אחדות ולקחו אותן בשבי על האנשים היושבים בהם. והטובעים, הצפים על פני המים, נהרגו בחיצי האויבים, או נחנקו תחת כובד ספינותיהם. וכאשר אחז איש עובד עצה בקיר ספינת האויב, כן מישהו מרים את היד מהמים לתפוס בסירה הרומאית לעלות, קצצו הרומאים את ידו או קרטו את ראשו. זה למבוגרים בלבד הקטע הבא. וצבע היאור היה אדום מדם, וכולו היה מלא חללים, כי לא נמלט איש. ובימים הבאים עלתה צחנה נוראה בכל הארץ מסביב. כן, כל האזור הזה, צחנה נוראה. והיום היה המראה לעיניים. כי החוף היה מלא שברי ספינות מנופצות, וגם פגרי אדם נפוחים, אשר נשחטו מלהט השמש ונרכבו והשחיתו את האוויר. עד אשר לא הייתה הצרה הזאת לאבל ליהודים בלבד, כי אם גם לבעיה לרומאים, כן, בגלל הסירחון, בגלל הכבס, כן, הגועל נפש. אז זה הסיום הקשה מאוד של מגדל במאה הראשונה של האזור הצפוני. אנחנו רואים כאן למעלה, מעלינו, את צוק הארבל, ומעבר לו לא רואים את ניתאי, מערות ניתאי, מעל ואדי חמם. גם שם מצאו החוקרים חומה שאין לה פתחים, אבל יש לה שורה של מגדלים.
והיא תעלומה במשך המון המון שנים, ובאמת ההצעה היא לזהות אותה כעוד ביצור של יוסף בן מתתיהו סביב המערות אשר ליד ים ארבל. אז יש לנו כאן שתי נקודות שבוצרו על ידי יוסף, ושניהם כנראה כמובן נפלו לפי התיאור שלו. מכאן הדרך לאספסיאנוס קצרה כבר לגמלה, ומשם עם כביש 6 לירושלים, וזה סיפור שנספר בפעם אחרת. אני מכאן רוצה לעבור 30 שנה קדימה. העיר התמוטטה. לבן של יוסף. ברגע האזור הצפוני נגמר, הכל ניטש, אבל אחרי החורבן מתחילה התיישבות מחדש במאה השנייה והשלישית, וכנראה זהו מגדל צבאיה, מגדל הצבאים שמוזכר במשנה, או מגדל נוניה שמוזכר בתלמוד. מצאו גם מנזר ביזנטי באזור הדרומי, אבל הכל שם בחורשה. כאן חד שכבתי, אוקיי? בסך הכל הסיפור שלנו, וזהו. לא נשב עוד, לא נבנה עוד. 200 שנה היה ונגמר. נכון. סיפור חד שכבתי. מה הגובה של המקום הזה ביחס לכנרת היום? הגובה של המקום הזה ביחס לכנרת היום? כלום, אתה יכול לראות את הכנרת. יכול להיות שהכנרת הייתה אז קרובה יותר? זה מה שהוא אמר. כן, היה... אני רוצה לקרוא לכם את התיאור של ישוע כשהוא מגיע לחוף הזה, או לאחד מהחופים של הכנרת, מה הוא בעצם עושה. אז שימו לב. בואו נסתכל קצת על החוף הכנרת, נפנה עכשיו את מבטנו, עכשיו אני מדבר על החוף. אז בואו מי שרחוק שיתקרב. אני לא ניגש לשם, כי שם זה שטח סגור שלהם, יש שם איזה מקום שהם עושים מיסות. שימו לב, אני קורא. בהתהלכו על יד ים הגליל, וירא את שמעון ואת אנדרי, אחי שמעון, פורסים מצודה בים, כי דייגים היו. ויאמר אליהם ישוע, לכו אחריי ואשימכם לדייגי אנשים. ויעזבו מהר את מכמרותיהם, וילכו אחריו. 12 שליחים אוסף ישוע באזור הזה, והשניים הראשונים, וגם רוב אלה שיבואו אחריהם, הם דייגים. דייגים. שהוא פשוט מסתובב כאן, תופס אותם בדיוק, יהודים ודאי יהודים, בדיוק כשהם זורקים את המכמורות שלהם, ואומר להם, בואו איתי, במקום להיות דייגים של דגים, תבואו איתי ותהיו דייגי אדם. מה זה דייגי אדם? שתי נפשות. כן, תבואו איתי, אנחנו נפיץ את הבשורה. ויש לנו כאן שני אנשים, אחד מהם מאוד מאוד חשוב, שמעון ואנדרי. שמעון הוא גם השליח הראשון, והוא זה שאחר כך קיבל את השם פטרוס, מלשון סלע, קייפה בארמית, כי הוא הסלע שעליו מבוסס לכנסייה, הוא בכיר השליחים. אנחנו ראינו את זה גם בנצרת, נראה את זה גם כאן. שמעון הקיפי? שמעון קייפה, שהוא בעצם ממשיך אחר כך והופך להיות מעין האפיפיור הראשון, או ממשיך השושלת של ההנהגה. והיה כעוברו מעט משם, וירא את יעקב בן זבדי ואת יוחנן אחיו, וגם הם באונייה מתקנים את המכמורות. הם לא פורסים את סוגה בים, הם לא כבר יוצאים, הם יוצאים, יושבים בבקגראונד, יושבים בצד, ועסוקים, אתם ראיתם הרבה פעמים דייגים, מתעסקים בלתקן את המכמורות. ויקרא מהרה עליהם, ויעזבו את זבדי אביהם באונייה, עם הסחירים והלכו אחריו. מדהים. ופה אני באמת רוצה לומר איזה דבר, איזה סטייטמנט, שאומר דבר כזה. תראו, אנחנו כיהודים, הנופים המקראים שעליהם גדלנו, ואותם אנחנו כל הזמן חוזרים אליהם, נופים שבהם התפתחו המנהיגים, הנביאים, הם נופים או של מדבר, או של חקלאות וראיית צאן. כן, תסתכלו על הדמויות כמו דוד. משה, עמוס. דוד, עמוס בין הנוקדים, שאול שחרש בשדה, אלישע. הדמויות האלה זה דמויות שמחוברות לצד החקלאי, הייתי אומר, של עיבוד האדמה, היבשתי. בכלל לנו בתורה אין בכלל, גם ביהדות, אין כל כך התעסקות עם הקטע הזה של דייג ואינטראקציה עם המקצוע הזה של הדייג. המקום אולי היחיד בתנ"ך שעוסק בזה, זה יונה וזה לא נגמר טוב. זה לאו דווקא יונה, כי ביונה הדייגים או המלאכים הם מלאכים נוכרים, אלא ספר חבקוק, כן, מי שבפרויקט של 929, מכיר את הפרויקט הזה, אם לא תבדקו באינטרנט, השבוע בדיוק למדנו את ספר חבקוק בפרויקט הזה, ובחבקוק פרק א', יש כמה וכמה פסוקים שבהם ממש מתואר בצורה יפהפייה של עברית יפהפייה, כל סוגי כלי הדייג, המכמורות והרשתות והדייג וכו', אבל זה יוצא מהכלל שמלמד על כלל. בניגוד ליהדות, הנצרות והברית החדשה מלאה וספוגה
בריחות, בטעמים ובאווירה של הכנרת, הסירות, הדייג. ישוע מסתובב כאן, הוא פועה, יורד מהסירה, הוא חוצה את הכנרת לצד מזרח, חוזר לצד מערב, הוא עוסק עם דייגים, הוא עוסק עם דגים, המון. אנחנו נוסק בדייג של דגים, הדגים הם סמל שוב ושוב ושוב, וכמובן בתחנה הבאה שלנו בטבחה נעסוק בדבר הזה וגם במשמעות שלו. אבל אני עכשיו, זה הזמן, רוצה לשלוש מה שאולי, אני חושב שגם הראיתי אותו בנצרת, זה הדבר הזה. כן, ומי שרחוק מוזמן לראות את זה. הדבר הזה בעצם מסכם בצורה ציורית את כל הסיפור, לפי הברית החדשה וגם לפי המקורות, סביב האזור הזה של הכנרת. הוא מתחיל מהאזור של נצרת, כי אנחנו רואים כאן, פה זה, הנה נצרת, כאן רואים את נצרת, את ישוע הילד בנצרת, ולאחר מכן הוא יוצא לדרכו, והמון המון תחנות, גם בצד המזרחי של הכנרת, אבל בעיקר, בעיקר, בעיקר בצד המערבי. ובעצם מדברים על הקשת הנוצרית, הקשת הנוצרית שמתחילה ממגדל, עולה כפר נחום בציידה, והפינה הכי ימנית שלה, הכי מזרחית, זה קורסי. זה פחות או יותר הקשת הזאת שתופסת את, הייתי אומר, צפון מערב הכנרת כנקודת מרכז הקשת, היא הקשת שבה הוא פועל. הוא יוצא משם לפעמים, כן? הוא הולך לפה, הוא הולך לשם, אבל זה הבסיס שלו. ובתוך כל זה, הבסיס והמקום שמוגדר כעירו של ישוע היא כפר נחום, כן? היא התחנה השלישית שלנו היום, שבה נעסוק שם גם במושג הזה של עירו, וננסה גם למצוא ממש את המקומות שבהם הוא פעל. בסדר? אז שוב, הדבר הזה יכול לעבור דרככם, יכולים להסתכל, זה אלמנט מאוד נוח שהוא גם מתחבר לדרך הכל כך כל כך נוצרית של לתאר דברים דרך אומנות, דרך ציור, כמו שאנחנו כבר מכירים ורואים, וגם עוד מעט נראה את זה בכנסייה כשניכנס. שהכל, הציורים מתווכים לנו את הסיפורים, כן? אין לנו תורה שבאלפה שכולנו לומדים אותה, אלא יש לנו הרבה יותר סיפורים שמתווכים לנו על ידי האלמנט החזותי. בסדר? אז אנחנו עכשיו יוצאים ומכנסים מתוך הכנסייה. הכנסייה אנחנו ניכנס מתחתיה, נעשה הפסקה של 5 דקות לשירותים, יש שם שירותים מאוד נוחים. צריך הפסקה או שנוותר? כן. צריך? תן לנו ללכת עד הכנרת לראות. אין הרבה מה לראות, באמת אין מה לראות, וזמננו ממש קצר. אז אני הולך עכשיו לכיוון השירותים, ליד השירותים יש מקום מאוד מאוד מיוחד שלא רואים אותו ולא רואים אותו בשום מקום בעולם, הייתי אומר, בכנסיות. ניגש לשם, שם אני אעצור לחמש דקות ותוכלו לגשת לשירותים ליד. בסדר? אז זה בקשר של התימנים. אתה אומר, עמית, זה בית כנסת של התימנים. אוקיי, למה אתה אומר שזה בית כנסת? זה אותו דבר. ישיבה. ישיבה מסביב. אז יפה, אני אחזור על מה שאתה אומר. ועוד מה שכולם הגיעו, אני אחזור על זה שוב. באמת, אנחנו רואים כאן בעצם ניסיון. אנחנו מולטרים מסביב. כן, ניסיון לבוא ולקחת את האלמנטים שראינו אותם בבית הכנסת שנחשף כאן כהפתעה גדולה, ולהכניס אותם, כן, לקחת את הבאג ולהפוך אותו לפיצ'ר, כן, אז זה היה באג בהתחלה, סולנה השתגע מזה שחופרים לו באמצע הפרויקט, אומר, למה אתם חופרים לי? לא צריך את זה, מתי אתם כבר גומרים? הוא ישב כל הזמן עם החופרים על הראש שלהם, מתי אתם כבר גומרים? ואז כשמצאו את הבית כנסת הוא נשק אותם אחד אחרי השני. אז יש לנו כאן את הספסלים, יש לנו כאן עמודים, יש כאן את הצבע. העמודים נראה שחזור. תסתכלו מימין ומשמאל, הצבע של הפרסקו הזה, הדמדם הזה. העמודים נראה שחזור. והרצפה הזאת היא רצפה אותנטית. היא חלק מהרחוב הרחב שהלך מהמקום שקודם עמדנו, באותו מפלס, ורץ כאן קדימה, הרחוב שממש ממנו מתחיל העסק של המזח. כן, אותו מזח שרץ לאורך מאות מטרים, ומגדלה הייתה עיר גדולה עם תעשייה, כמו שאני אומר, ולכן המזח היה מאות מטרים, וזה חלק מהריצוף המקורי. הוא כמובן סודר קצת, מופה קצת, אבל הריצוף הוא הריצוף המקורי של אותו רחוב מהמאה הראשונה. אוקיי, אני אחכה עוד דקה. ואני אתחיל להסביר על ה... זה בית כנסת? זה לא בית כנסת. לא רחוב. זה חדר התייחדות. כל אחד יכול לקחת את זה למה שהוא רוצה.
כל קבוצה שמגיעה לכאן עושה בזה מה שהיא רוצה, יש קבוצות נוצריות שמגיעות לכאן ומתפללות, הפרוטסטנטים מאוד אוהבים את המקום הזה, אם אתם מכירים קצת, דיברנו על זה, החלוקה בתוך הנצרות, הפרוטסטנטים מאוד מאוד לא אוהבים לא את הקטורת, לא את הפסלים, את הפסלים, לא את האיקונות, שום דבר, הם רוצים להתעסק עם כתבי הקודש, ולכן דווקא מקום כזה שמחבר אותם בבת אחת למאה הראשונה, הוא המקום מאוד אהוב עליהם, לעומת המקום למעלה שעוד מתנהל ישו, הרבה יותר קתולי, כי זה מקום. בואו תסתכלו רגע על הציור, אם אפשר לא להסתיר את הציור. גם העמוד הזה? העמוד הזה זה גם? העמוד הזה נבנה מאבנים מקוריות. מאבנים מקוריות. אוקיי. ברשותכם, עבור 5 דקות אני ממשיך בדרכה עצמה. מה זה הציור? ואני רוצה, בדיוק, מה זה הציור, כמובן. אני, ברשותכם תפתחו, כי יש כאלה שיושבים, חבל, שיוכלו לראות. אני רוצה לקרוא סיפור, אחד מהרבה סיפורים שנקרא היום, והסיפור הזה מדבר, ואישה אחת הייתה זבת דם 12 שנה, והיא סבלה הרבה תחת ידי רופאים רבים, והוציאה את כל אשר לה, ולא להועיל, והיא חוליה חזק מאוד. והיא כשומעה את שם הישוע, ותבוא בהמונה מאחריו, ותיגע בבגדו. ותיגע בבגדו. כי אמרה רק אם אגע בבגדה בבשה. ויבש מקור דמיה פתאום. ותבן בבשרה כי נרפא נגעה. הסצנה שמתוארת כאן, אתם מדברים על בצעי המודרני. מי שאומר את זה, אולי אתם פחות קרובו לקנות את זה, ציינים נוצרים אוהבים לקנות את התמונה הזאת אחר כך בכתבות. אנחנו רואים כאן סנדלים תנכיות, כי כמובן אנחנו במאה הראשונה לספירה, הם לא הולכו עם הנעליים שלנו, אלא עם נעלי ערים. אנחנו רואים פה טלית. מה זה שכתוב ותיגע בבגדו? ישוע מסתובב מן הסתם עם טלית עליו. וכשהאישה מגיעה, היד הזאת, כן, שמזכירה לנו ציור של מי? אנחנו נראה עוד מעט את זה במקום אחר. בקפלה הסיסטינית, בוותיקן, בריאת העולם, הגדולים, ככה ניגש לאדם, האדם הראשון עם האצבע הזאת שבורד דרך האצבע, אבל היא כאן בכיוון ההפוך, האנרגיה כאן עוברת בכיוון ההפוך, ונקודת המגע של אותה אישה זווה שהיא שנים לא נרפאת, היא נרפאת. ואני רק אסיים את הסיפור. וברגע, ברגע, ידע ישוע בנפשו כי גבורה יצאה ממנו. ואיפן בתוך העם היו מי נגע בבגדי? ואמרו אליו תלמידיו, אתה רואה את ההמון דוחק אותך ואמרת מי נגע בי? הם לא מבינים שהוא מדבר על המשהו הרוחני. הרי כולם נוגעים בו, תחשבו על איזה מניק קאט שהולך ומאות ואלפי אנשים מסביבו, כולל המאבטחים וכולם. כולם נוגעים בכולם, מה זה מי נגע בך? הם לא מבינים אותו. הוא מדבר מי נגע בי מבחינה רוחנית. מי עוקל אותי מהאנרגיה? חברים. והיה בית סביב לראות את אשר עשתה זאת. ותראה האישה ותחרד, כי ידעה את אשר נעשה לה. היא הבינה שהיא זאת שמתענה באנרגיה ממנו. ותבוא ותקפור לפניו, ותגיד לו את האמת כולה. ויאמר אליה ביתי, אמונתך הושיע לך. לכי לשלום וחיית מנגעך. כן, ישוע מקבל אותה. וזאת דרכו בעשרות סיפורים. הוא מקבל את החוטאים, הוא מקבל את, את המוכסים, אותם אנשים שגנבו ושיקרו. הוא מקבל את הילדים, הוא מקבל את כל האנשים האלה שיבואו אליו, כי הוא אומר כל הזמן, שואלים אותו פרושים, למה אתה הולך אל המוכסים ואל הזונות, וזה החבר'ה שלך? הוא אומר להם, הבריאים לא צריכים תרופה. מי שצריך תרופה זה דווקא החולים. אנחנו נעלה עכשיו למעלה ונראה את הכנסייה המודרנית.